חדשות ספורט, יום ראשון, 10 ביולי. היום בשעה 22:00, שידור בערוץ 2 יהיה משחק הגמר של אליפות אירופה בכדורגל שיקבע מי תהיה אלופת אירופה בכדורגל. 22:00, שידור ערוץ 2 בצרפת מארחת הטורניר לפורטוגל. צרפת זכתה בעבר כבר פעמיים באליפות אירופה בכדורגל. בשנת 1984, אז צרפת איחרה את הטורניר, היא ניצחה במשחק הגמר 2-0 את ספרד. בשנת 2000, צרפת זכתה פעם שנייה באליפות אירופה בכדורגל. בסך הכל, כאמור, צרפת זכתה פעמיים באליפות אירופה בכדורגל עד היום. צרפת ניצחה אז בשנת 2000 במשחק הגמר 2-1 את איטליה בהערכה. פורטוגל עדיין לא זכתה באליפות אירופה בכדורגל, ופורטוגל הגיע הכי גבוה באליפות אירופה בכדורגל למקום השני בשנת 2004, אז פורטוגל איחרה את הטורניר. בשנת 2004 פורטוגל הפסידה במשחק הגמר 1-0 ליוון משער של חריסטהס בדקה ה-57, ואז יוון זכתה באליפות אירופה בכדורגל בשנת 2004. טניס. אתמול בגמר וימבלדון נשים זכתה סרנה ויליאמס, פעם שביעית בחייה היא זכתה בוימבלדון, אחרי שניצחה במשחק הגמר את הגרמניה אנג'ליקה קרבר בשתי מערכות. היום יהיה גמר וימבלדון גברים בשעה 16:00, שידור בספורט 5 בין ראוניץ' הקנדי למרי הבריטי. גמר וימבלדון גברים היום בשעה 16:00, שידור בספורט 5. עד כאן חדשות ספורט, להתראות.